עכשיו לחידה. שר התחבורה ישראל כץ, יש לו רומן ארוך עם יישובים שונים ברחבי הארץ, אבל מה הקשר שלו לג'ינגל הבחירות של הליכוד מלפני 20 שנה? הבית שלי, הדרך שלי, הליכוד זה נכון. העתיד שלי, הביטחון שלי, הליכוד זה נכון. כבר עברו 20 שנה מאז, אלוהים ישמור, אני זוכר את זה טוב מדי. כן. טוב, כמו שקורה מדי כמה חודשים, קמפיין רשת חדש יוצא לרשת, הפעם תושבי העיר תל אביב יוצאים נגד יוזמות של השר, הם מכנים אותו השר לקידום טייקונים. בוא תראה. העתיד שלי, טמון בידך, אני השר לקידום טייקונים. כי יש אינטרסים ויש חברים, אתם הטייקונים והם רק אזרחים. בלי תקנות, בלי לשים החוקים, הצביעו לשר לקידום טייקונים. טוב, הטענה של התושבים היא שהפעלת מטוסי סילון בשדה התעופה שדה דוב, ניתנה וקודמה על ידי השר שלא לפי התקנות. הם כבר עתרו על כך לבג"ץ ונראה איך זה יימשך. כן. ולנושא האחרון, הרב